לך עם הבועז הזה? עזבי. זה סיפור שאני עוד לא בשעה לדבר עליו. מבינה? פצע פתוח. אני אולי אוכל לדבר עליו בעוד 15 שנה. מכבדת. אוקיי, אני אספר לך. הזמן עובר מהר. ישבתי בבית קפה בר, אספרסו בר. ישבתי על הבר, לידי המיני בר. על הקיר, תמונה של רפאלי בר. הנקודה ברורה. הברמן היה בועז מטאטוב הזה. הוא מחייך אליי, אני מחייכת אליו. ככה אני מרגישה שמשהו גדול נרקם פה. ואז הוא הכין לי קפה הפוך גדול, ואת יודעת מה הוציאה לי מלמעלה? עם הקצף? לב. וואו, לב כבר בפגישה הראשונה. את אולי צינית, אבל אני הרגשתי חיבור אמיתי. בכל אופן, התחלנו לדבר, ואחרי הדייט המושלם הזה, כשאני מרגישה שהחיים שלי הם עוף בדבש, נפגשנו שוב, הוא עשה לי קפה הפוך, והפעם הוא צייר לי... לב? לב. הוא שבר לי את הלב. הוא עשה לי קפה הפוך, והפעם הוא צייר לי... עלה של כוסברה. זה טוב, לא? זה ממש לא טוב? זה לא טוב. אוקיי, אז זה כן טוב, אולי? טוב? זה הדבר הכי מעליב בעולם. אתה מוריד אותי מלב לעלה של כוסברה, ואז את רואה אותי כמו שאני, אני לקחתי את הקפה ואני שפכתי לו על הפרצוף. ואני נשבעתי. אני לא משרתת איש כזה. לא אבשל ולא הכרמל. כן, אבל... היא לא מבשלת לאיש הזה.